נפתור שאלה בהסתברות ברנולי. אנחנו נפעיל את ברנולי פה, והשאלה הולכת כך, הקישור שלה מופיע למטה, שני סעיפים. מבין העובדים בחברה גדולה, בוחרים באקראי 4 עובדים. ההסתברות שלכל היותר לשלושה עובדים יש השכלה גבוהה, היא 255 חלקי 256. לאיזה אחוז מהעובדים יש השכלה גבוהה? אז בואו נראה. מבין העובדים בחברה גדולה בוחרים 4 אנשים, ההסתברות שלכל היותר שלושה עובדים יש השכלה גבוהה היא 255 חלקי 256. בואו נראה מה הכוונה. זה ברנולי. למה? כי בוחרים 4 ורוצים שיהיה מספר הצלחות. יש פה בחירה מרובה. אז ברנולי הולך ככה, נכון? N, K, זה P בחזקת K כפול 1 מינוס P בחזקת N מינוס K. אז בואו נראה. היות ובחרו 4 אנשים, אז מספר הניסיונות שלנו זה 4. K זה מספר הצלחות. מה זה מספר הצלחות? שלכל היותר, לשלושה עובדים, יש השכלה גבוהה. מה זה לכל היותר? לא יותר, מקסימום. כלומר, כמה הצלחות הם רוצים? 0 הצלחות, או 1, או 2, או 3. זו הכוונה לכל היותר, לא יותר מ-3. 0 הצלחות, או הצלחה 1, או 2, או 3. ופי? פי זה הסתברות להצלחה בודדת. מה זה הצלחה בודדת? זה אם בוחרים עובד בחברה, בהסתברות שיש לו השכלה גבוהה. פי זה הסתברות להצלחה בודדת. בוחרים עובד מהחברה מההסתברות שיש לו השכלה גבוהה, אז זה לא ידוע, פי לא ידוע. זה בעצם מה שמבקשים. אז אומרים לנו, אם תעשה ברנולי, כן? ההסתברות של שלושה לכל היותר יש השכלה, היא זו וזו. אז אנחנו צריכים לעשות ברנולי עם K0, וברנולי עם K1. וברנולי עם K2, וברנולי עם K3. לחבר את כולם, זה ההסתברות של 0 או ל-1 או ל-2 או ל-3, יש השכלה, נחבר את כולם וקיבלנו את המספר הזה. זה המשמעות של מה שנאמר פה. אבל תמיד כשיש לנו לעשות הרבה, ברנולי לזה וגם לזה וגם לזה וגם לזה, אנחנו נעשה הפוך. במקום לחשב את זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה, נעשה 1. 1 זה בעצם כל האפשרויות, כל האפשרויות. אחד זה כל האפשרויות, פחות מה שלא רוצים. מה שלא רוצים. הם רוצים 0 הצלחות, או הצלחה 1, או 2 הצלחות, או 3 הצלחות. הם לא רוצים 4 הצלחות. אז בעצם נעשה 1 פחות 4 הצלחות. וזה יהיה שווה לזה. עוד פעם נחדד את זה. ההסתברות שתהיה לנו, שיהיה 0 עובדים עם השכלה או 1 או 2 או 3, היא זו. במקום לעשות ברנולי 4 פעמים עבור כל אחד מהמספרים האלה, אנחנו נעשה הפוך. נעשה את הסך הכל פחות מה שלא רוצים, ואז זה נותן לנו בדיוק את זה, כלומר את זה. אוקיי, איך עושים ברנולי ל-4 הצלחות? אז זה בדיוק מה שכתוב פה, רק במקום K הצלחות נרשום 4, במקום K נרשום 4. אז בואו נראה, נעשה 1 פחות 4 על 4. P לא ידוע. P זה הסתברות שיש לו השכלה גבוהה, שלעובד בחברה יש השכלה גבוהה. P בחזקת 4 כפול 1 פחות P בחזקת N מינוס K. 4 פחות 4 בחזקת 0. זה שווה ל-255 חלקי 256. אוקיי, שימו לב, תעשו במחשבון 4NCR, 4 זה 1. אז הוא לא משפיע, 1. תעשו, ופה 1 מינוס פי, מספר בחזקת 0, חוץ מ-0, וזה לא יהיה 0, זה שווה 1. אז גם זה 1. אז בעצם קיבלנו 1 מינוס פי ברביעית, שווה לזה, 255 חלקי 256. נעביר את זה לצד השני ואת פי ברביעית לצד שני, אז יצא לנו פי ברביעית שווה 1 מינוס 255 חלקי 256. 1 מינוס זה, תעשו במחשבון, אבל אני רואה שזה 1. מהשלם מורידים, זה נהיה 1.
עכשיו, מוצאים שורש רביעי, שורש רביעי של 1 חלקי 256, זה יצא פי שווה רבע. מתמטית התשובה היא גם מינוס רבע, אבל לא רלוונטי, כי אנחנו מדברים על פי שהוא בין 0 ל-1. בסדר? אז פי שווה רבע, כלומר, פי שווה רבע, פי זה הסתברות לזה שלעובד יש השכלה גבוהה. אז שואלים אותנו, לאיזה אחוז מהעובדים יש השכלה גבוהה? אז אם ההסתברות זה רבע, שזה 0.25, שלבן אדם, לעובד בחברה, יהיה השכלה גבוהה, אם זו ההסתברות, באחוזים זה כפול 100. שבר כפול 100, זה נותן לנו את האחוזים, זה 25%. אנחנו ממשיכים סעיף ב', והוא הולך ככה. מהי ההסתברות שמבין 4 עובדים שבוחרים באקראי, ל3 אין השכלה? מבין 4 עובדים, עוד פעם זה ברנולי, אין 4 ניסיונות, בחרנו 4 עובדים. ל3 מהם אין השכלה, אז K, מספר ההצלחות, הצלחה זה יהיה לבחור מישהו שאין לו השכלה גבוהה. אז רוצים 3 הצלחות, כן? כתוב שמבין 4 עובדים, ל3 בדיוק, ל3 אין השכלה. ופי, זוכרים מה אמרנו? פי זה הסתברות להצלחה בודדת. מה זאת אומרת? אם אני בוחר מישהו מבין העובדים בחברה, מה ההסתברות שאין לו השכלה? זה יהיה הפעם הפי שלנו. אין לו השכלה. אז תראו, קודם חישבנו שהסתברות של העובד בחברה יש השכלה, זה 0.25. אז תמיד המשלים, כי העובדים מתחלקים, יש השכלה גבוהה, אין השכלה גבוהה. אז אם לרבע או ל-0.25 מהעובדים יש השכלה גבוהה, אז המשלים 1 פחות 0.25, שזה 0.75 או 75%, אין להם השכלה גבוהה. אז ההסתברות להצלחה בודדת לבחירת עובד שאין לו השכלה גבוהה, זה 0.75, ועכשיו הולכים להצבה בברנולי. נעשה 4 מעל 3, פי זה 0.75, בחזקת K, בחזקת 3, כפול 1 מינוס 0.75, תמיד זה 1 מינוס פי, שזה 0.25, בחזקת מה שנשאר, 4 פחות 3, שזה 1. תעשו במחשבון 4 NCR 3, זה יוצא 4, כפול 0.75 בחזקת 3, וזה כפול 0.25, אם אתם רוצים לרשום בחזקת 1. בסדר? אז בואו נראה רגע במהירות איזה, כמה זה? כפול 0.75 בחזקת 3, כפול רבע. 27 חלקי 64. אז הנה, תרגלנו קצת ברנולי. בסדר? זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אדע לכם תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.